קיקי? קיקי, תגיד לי, איפה אתה מתחבא? למה נבלת? חשבת שעזבתי אותך? הופלה. אני אף פעם לא מפחד. היי, קיקי, אני מצטער אם החפתי לך. טיפשון. הענן הזה שם בשמיים נראה כמו מלפפון מעופף, בעל אף גדול כמו של ליצן. בכלל לא. לי הוא נראה כמו סתם ענן. מה איתך, קיקי? הסתכל בו היטב. בעצם הוא נראה כמו חבצלת לבנה בשיא הפריחה. למה נעצרת? או כמו פרפר. בוא כבר. אם שוב נאחר לשוב הביתה, נקבל עונש. גם אני חושבת כך. כל יום אותו סיפור איתכם. אתם באים הביתה מאוחר בערב, והאימהות שלכם דואגות מאוד. נכון, להיום אנחנו מאחרים בגלל טאו-טאו. הוא מוכרח לדעת למה דומה הענן. הענן? כמו ביצה מעורכת. בעיניי הוא נראה כמו חילזון. ובכן? תסתכל, ירח מלא. אז מה? אנחנו רואים אותו כל ערב. רק באמצע החודש הוא מלא. להגיד לך משהו? מה? אתה מעצבן. אני רואה שפנים מתרוצצים על הירח. שפנים? אלה לא שפנים. כן שפנים, הסתכל לשם. זה מה שאני עושה, בגלל זה אני מטפס. אני חושב שאלה צפרדעים. מה פתאום צפרדעים? היי! סליחה, אני רוצה לשאול אתכם משהו. שלום לכם. טוב, מה שלומך, טאו-טאו? תודה, טוב, הכל בסדר, אבל יש לי בעיה. קיקי חושב שעל הירח קופצות צפרדעים. לא. לדעתי אלה שפנים. טאו-טאו, מה זה חשוב, צפרדעים או שפנים? העיקר שהירח יפה. שפנים או צפרדעים, אין לי מושג. איפה טאו-טאו וקיקי? אין לי מושג. אתמול בערב קיקי הבטיח שלא יאחר עוד. אינני מבינה מה קרה לו. אמרתי לו שעליו לבוא הביתה בדיוק לארוחת הערב, אבל כרגיל זה בכלל לא עוזר. גם טאו-טאו הבטיח שיחזור בזמן לארוחת הערב. את יודעת איך זה כשילדים משחקים. אני כועסת עליו. אוי ואבוי. סליחה, אימא לי. חמוד שלי. אני מקווה שיש לך היום תירוץ לשכנע. זה בגלל הירח, אימא. לא, אימא, זה בגלל הירח. טאו-טאו אומר שעל הירח רואים שפנים, ואני אומר צפרדעים. מה דעתך על זה, אמא? אני רואה שפנים. צפרדעים? שפנים? זה בכלל לא מצחיק. בוא, קיקי. די, מספיק. בואו נשב כאן כולנו יחד, ואני אספר לכם סיפור. לפני הרבה הרבה שנים, בארץ רחוקה מאוד, גרו שלוש אחיות צפרדעים. הן היו כל כך יפות, שאפילו הירח התפעל מהן. הצעקות שלך הן בלתי נסבלות. תפסיק כבר. הופ, הופ. אני מקווה לא לראות אותך יותר. והופ. למטה למעלה. למטה למעלה. היא
איזבלה היפה, בוקר טוב. אני מקווה שישנת היטב הלילה. סליחה? מה זה עניינך? איך עבר עליי הלילה? הסתלק מכאן. בעתיד, אגב שלי. אל תחוב את מקורך בעניינים שלא לך. בוקר טוב ונעים לך. בעיניי את הצפרדע היפה ביותר משלושה אחיות. באמת? מי בכלל שאל לדעתך? הסתלק מכאן. רציתי להגיד לך משהו נחמד. זה לגמרי לא מעניין אותי. אבל אני... חלום נהדר. סוף סוף. סליחה גבירותיי, האם תרשו לי להזמין חן לארוחת בוקר? להזמין אותנו? לארוחת בוקר? עם פרצוף כמו שלך? באמת, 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 אל תצחיק. איזה יפהפיות. סליחה, סליחה גבירותיי, חכו בבקשה. אתה מזמין אותנו לביתך הקטן והמלוכלך? זה לא בא בחשבון. הבית שלי לא מלוכלך. זה הגזע האחרון. עוד כמה שיפורים קטנים, והסכר יהיה גמור. אני בניי יוצא מן הכלל. רק חבל שאני בודד כל כך. גבירותיי, חכו לי. הצפרדע הוורודה, רק היא תהיה אשתי. זהו, יפה, אני מרוצה מאוד, ועכשיו אומץ. لا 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 אתה במצב רוח טוב היום. יש לכך איזו סיבה מיוחדת? יפה, אני הולך לבקר את שלוש אחיות הצפרדעים. מה? כדאי לך לחשוב על כך שוב, ידידי. אני במקומך לא הייתי הולך עליהן. אתה אל תלך, ואני כן הולך. טוב, אם אתה רוצה דווקא להיות לצחוק. מדוע אני עושה אותי לצחוק? מפני שהן לא נחמדות כפי שהן נראות. באמת? מאין אתה יודע? הייתי שכן שלהם זמן רב. יש לי ניסיון עם הגאפתניות האלה. הוא צודק. כן? שמע בקולו, גם אם זה קשה לך. אני מכיר היטב את השלוש. הן גאות, אנוכיות וחסרות לב. כך, אולי לך לא היה ניסיון טוב איתן. אתה סתם מקנה. בבקשה, אם אתה רוצה לעבור את זה בעצמך, טיפש. רגע, רגע, רגע. על מה כל הוויכוח? ומה אמרת לצו? העלפת אותו או משהו? כולם מקנים בי, כי אני אתחתן עם הצפרדע היפה. אני לא מאמין. זהו, גם אתה מקנה. אני רואה שיש לך עוד הרבה מה ללמוד. ללא ספק. אני צריך ללמוד איך חיים כמו גבר נשוי. אכלו לי מזל.
להתראות. הביקור הבלתי צפוי. אני גר בנהר הסמוך ובניתי לשם בית יפה מאוד. ואיך זה קשור אלינו? אני באתי הנה לבקש את ידה של אחת מכן. של מי מאיתנו? את הפרחים האלה כתבתי למענך. כי אני רוצה להתחתן איתה. את כל העולם וגם את הבית שלי יניח לרגלייך. את תהיי גבירת ליבי וביתי. מישהו דרך לך על הזנב בטעות? שומעי היטב, אדוני היקר. האם עלה בדעתך שאני אתחתן עם יצור מימי, רטוב ומכוער כמוך? אתה ממש מגוחך. כדאי לך להתנדף מיד. הנה, אל תשכח את הפרחים. למה? האם עשיתי משהו רע? איזה אלבון. היא כל כך יפה ונהדרת. ואני אוהב אותה בכל ליבי. יצור מסכן, אילו היה שומע בקולי, כל זה לא היה קורה. בדיוק כפי שאמרנו לו, נכון? כן. לכולם אותו סיפור עצוב עם האחיות האלה. מסכן. כן. כל שנה הם שוברות את ליבו של מישהו אחר ואין לדבר סוף. הן כל כך יפות עד ששוכחים את ליבן המכוער. מדוע הן לא עוברות לגור באזור אחר? להתחתן עם הירח ולא עם היצור הזה.
תקשיבו כולכם, סכנה גדולה, הסכר נשבר, בירחו, בירחו, בירחו כולכם. חבל שאין לנו וילנות על החלונות, השכנים כאן סקרנים כל כך. כן, והסביבה נהייתה רעשנית כל כך. את צודקת, אחותי. אולי כדאי לעבור לגור בסביבה אחרת למשך כמה זמן. לאזור מגורי מכובד ומהודר יותר. אוי, מה זה? מדוע הבית מתנדנד? תדאגו אחיותיי, כבר נמצא פתרון כלשהו. לי אין שום רעיון. גם לי לא. אתן רואות? תמיד אתן סמכות רק עליי. היה להיגמר הרבה יותר גרוע. בואו, מה הייתן אומרות אילו הייתי בונה לנו בית חדש בלא כל מאמץ? באיזה אופן? אמרי לנו. היא מכירה מישהו שיעשה זאת בשבילנו מפני שהוא טיפש. דר, מי זה? הביבר כמובן. זה מגיע לו בגלל התנהגותו המחוצפת. את צודקת בהחלט. הוא אוהב אותך. למענך הוא יעשה הכל. את רק צריכה להתנהג בהרמומיות. תוכלי לעשות זאת? אני אהיה כל כך משכנעת עד שהוא מיד יבנה לנו בית חדש. שלום. היי, שלום לך. יפהפייה. באנו אליך כדי להתנצל. רק מפני שרצינו להיות בטוחות שאתה החתן המתאים לאחותינו. באמת? זו הסיבה? כן. יו, יופי, נפלא. אבל עליך להבין שהבית הקטן והעלוב הזה לא מתאים לאחותינו. לא חשבנו על משהו מפואר יותר. החדר הכי גדול והכי יפה בבית יהיה כמובן בשבילי. מה? איזה רעיון מגוחך. אבל אני האחות הבחירה. תגו! החדר היפה יהיה שלי. אני שמתחתנת עם הטיפש הזה. אה? שקט! מה? לך אם אתה רוצה להיות לצחוק. הן בכלל לא נחמדות. נתחתן עם מי שיעזור לנו.
נדמה לכם. וואו. אין שם שום זהב ושום דבר נוצץ. את חכמה מאוד, אחותי. כרגיל את רוצה את הכל לעצמך. חוצפה. ומי צדק כשאמר שאי אפשר לסמוך על אחותנו הברודה? ומי התעקש לקבל את החדר הגדול יותר? אני. והוא באמת מגיע לי. את זה עוד נראה. די, הפסיקו. הירח לא יכול היה לשאת עוד את צעקות הצפרדעים, והחליט לקחת אותן אליו, כדי שסוף סוף ישרור שקט בעמק המקסים שלנו. אז את חושבת שרואים צפרדעים על הירח? מה שרואים צפרדעים? לשם מה סיפרה לנו אמא טאוטו את האגדה הזאת? הידד, אני ניצחתי, זכיתי, צדקתי. אתה והשפנים שלך. רואים שפנים. אני צדקתי ואני צדקתי, טאו טאו מפסידן, טאו טאו מפסידן, טאו טאו מפסידן, אני צדק. כשאני הייתי קטנה, אמא שלי סיפרה לי את אותו סיפור רק עם שלושה שפנים. עם שפנים? מה זה חשוב? כל אחד רואה מה שהוא רוצה. נכון. לפעמים רואים גם פני אדם על הירח. בואו ילדים, נלך לאכול, אני רעבה. או, באמת, באמת, מה זה חשוב מה שרואים בירח? שפנים, צפרדעים, בני אדם. או, כמה שאני רעב. את יודעת, אמא פנדה, כל כך טוב לשבת כך כולנו יחד בסעודה ובלי ויכוחים. כן, את צודקת, כולם עכשיו חברים טובים.